מה קורה חברים? אני דורון, אני דן פונקר, והיום אנחנו משחקים זה, בראו פאס. אוקיי, מסתיים.
עוד כמה דקות הפסקה. תזכרו, עוצרים תמיד כשזה יתקע. לא בא לי בו, אני... הבוקר. משניו. Okay. Woo, let's go. Okay. D'après. D'après les... וואו, בוא נדבים לי איזה ילכים גדולים בעולם. לא, באמת. הבא על ג'סטר. אבא, אבא, לא. לא, אבא. רגע, זה לא מקלש רויאל? לא, לא קלש רויאל. מה זה מקלש רויאל? אם זה בקלש רויאל, זה זה. הנה, זהו. דברים כמו לוויזה. Okay. תודה רבה מישהו על הסאב שלי. Okay. כל שני משחקים אני מחליף שרת, אז... אנחנו לא יכולים לשים רדי. למה אתם לא יכולים לשים רדי? שחק וואו. בלצס!
בגה בנג. דינג נינג נינג נינג. אל פרימו, איקס אל פרימו. בולה גיבב. אתה זורק לי בנדים. או לא לא די. וואי, הרידו אותי. איקס על פרימו, זה חלה. פשוט אתה תיקח. כן, תקשיבו. אפשר לעשות את זה בלי סרטון על הגן הזה, זה מעט שגיאות. להבין לא נותן לי כלום. אוקיי? באמת. פשוט תרגו אותי וזהו. לא אכפת לי. פאק, כמעט רציתי על המקום. עצירה. אוקיי, פעם אני אעשה סרטון על קלאש רויאל, אתם יודעים את זה? לייבים, אוקיי? דופ דופ דופ. טוב לי טוב לי. תקשיבו, אפילו לא טוב לך. יש פה קבוצות שזה.
אוקיי. לא אכפת לי. אם אתם לא רשומים עליי, זה הזמן להירשם עליי. אוקיי? 3 סאב אם אני רוצה לחכות. מי שלא עוקב אחרי שיעקב עליי, אוקיי? תראו, תקשיבו, לא אכפת לי. אקסבוקס גיימינג. זיגזוג. אני יודע שאני רואה כאן זיגזוג דונג. כל הזמן אתה יודע מה הוא לא אוהב ולא רוצה לצפות לו? כל הזמן עושה על פורטנייט. מתאים לי שימשיק, אוקיי? לי לא אכפת לי. يا ال אני לא תגיד אוי. אני אעשה גם בזה בלייב. ביום שמח חדשה. משנה ובוא נתחיל. סולו ווטר
למדנו את גמור חזי, טוב? הפסקה. יאללה, אנחנו מקדמים סטגיון ל-1700 גביעים, אוקיי? הנה, הנה, צריך להגיע לזה. פלפל חדש. ספייסי מייק. בראוזרס, היום מתחילים להגיע ל-1700. הבנתי, מילשייק לגדול. יש פה באגים. אופה, תיקח את התיבה. הבנתי, מילשייק. אוקיי. מה שאמרנו? אוקיי. אז אני אשמור את זה בסוד, אוקיי? אוקיי. מה המצב, חברים? ברוכים הבאים. לעוד סרטון חדש, איזה סרטון? לייב חדש, אל ברול סטארס. אנחנו נעשה את משחקי הבוס, בוס פייט, נגיע לרמה הכי גבוהה שיש. משחקים עם השחקנים הכי טובים שיש. ברוכים הבאים כולם. תפציצו בלייק, בואו נגיע ככה מהר 500 לייקים בפחות משתי דקות, הם תורה. ואז ל-1000 לייקים בפחות מ-10 דקות. איזה מטורפים אתם. יאללה חברים, לטס גו! אני אקבל פעמון לעצמי, איזה יופי. פעמון עובד, חבר'ה. ברוכים הבאים, חבר'ה. איי, כואב לי קצת הגב.
אוקיי, חבר'ה. נגיע ל... תחזיקו מם. אז לא עסקנו, אז נתראה בפעם הבאה, אז יאללה, גוד ביי.